היי גאיס, וחמישי מוגזמת שמח לכולם. אנחנו פה היום עם עוד לוק, ולצערי המיקרופון לא עבד, אז לא משנה, אתם תראו בהמשך הסרטון מה קרה. אז הנה המדריך. דבר ראשון, ה-Fix Plus Magic Radiance הזה, אומי oh גאד, מוצר מדהים. זה בעצם ה-Magic של נטע סקלי, המאפרת הראשית של מק בישראל. אז כל הכבוד לה, כי כל העולם עכשיו נהנה מהמוצר המדהים הזה בזכותה. Uh, על העיני, העיניים שלי כבסיס, אני משתמשת בקונסילר הזה של עדה לזורק. אורגן, אה, הוא טוב מאוד, הוא לא הכיסוי הכי הכי גבוה, יש אני חושבת אנשים שיחשבו שהוא כמו השייפ טייפ בגלל המברשת, אבל הוא, הוא, הוא פחות כיסוי מהשייפ טייפ, אבל אני מאוד אוהבת אותו כבסיס על העפאף. אני היום הולכת להשתמש בפלטה The No-brainer ב-medium dark, גם על העיניים. אני הולכת היום לייצר בעצם לוק שהוא קיצי, שהוא ברונזי, שהוא קטמטם, שהוא שזוף. Um, וכן, בקיצור, אז אני עוברת עכשיו ל-go to בפלטה the game changer, uh, שתי הפלטות שהרגע הראתי לצורך העניין הם מהמותג שלי, AWB Makeup אפשר להשיג אותם באתר שלי, AWB Makeup co.il אז חשוב, גילוי נאות, מוצרים שלי. אבל זה לא מוצר שלי, <laughs> זה צללית קרם של לנקום, ששלחו לי, שניסיתי בפעם הראשונה כאן בסרטון. האמת שמוצר אה, טוב, אני אוהבת צלליות בקרם, אני אוהבת צלליות שמגיעות ככה, אה, כמו בעיפרון. אה, עבד נהדר, באמת אה, היה כיף גדול להשתמש בזה. 음, בגדול כשהתחלתי את הלוק הזה אמרתי אני אזרום ואני ככה אראה מה יצא אז זה בגדול מה שעשיתי אז פה אני לוקחת את הצלליות הפקה של מיקי בוגנים שהן גם הם, הם ממש טובות ואני מניחה את זה עם האצבע על כל החלק הפנימי של העין כדי לתת פה את ההערה ועכשיו אני לוקחת את הגוון המושלם הזה מהפלטה שלי אלה שתי הצלליות שאני הכי הכי אוהבת, שאתם תראו אותי משתמשת בהן עכשיו, הכתום והאדום. ואני יודעת שיש הרבה אנשים שכאילו מפחדים מלהשתמש בצבעים האלה כי הם חזקים, והפיגמנט חזק וכולי, אז אני מראה לכם שלא צריך לפחד. אני בעצם ממזגת את כל הצבעים ביחד, משתמשת באצבע, הכל טוב. מה שמדהים בצלליות שהן מבריקות ושימרים זה שנורא נורא קל למזג אותם ביחד והם בעצם משתלבים לה, כאילו לגוון אחד נורא נורא יפה כמו של השקיעה משהו כזה חמים והגוונים האלה אגב באמת מחמיאים לכולם ואם את אה, לא כל כך יודעת איך להשתמש בגוונים נורא נורא חזקים פשוט תעשו מה שאני עושה בסרטון הזה, אני כאילו משתמשת במלא מלא מלא גוונים כדי לטשטש עוד קצת ועוד קצת ובסוף הכל מתמזג יחד ונראה מהמם, אל תדאגו, בסוף שמים גם ריסים והכל נראה מהמם. אני משתמשת באייליינר ג'ל של מיקי בוגנים, הוא מאוד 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 שחור Uh, אני בעצם uh, תוחמת את קו הריסים. מה שעשיתי בעצם עם התיחום של הצללית קרם של אנקום, אהבתי אבל זה הרגיש לי פשוט לא מספיק כאה ליד הריסים, איפה שאני הולכת בעצם להניח את הריסים. ולכן... חיזקתי עם השחור של הג'ל ליינל. אה..מסקרה, uh, you know, חווי מסקרה אי אפשר בלי, ועכשיו אנחנו עוברים הלאה לפנים. הפריימר שאני משתמשת היום זה הפריימר של סיסלי, פריימר שאני ממש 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 אוהבת, האם אני חושבת שזה שווה את המחיר המוגזם? לא. אבל המייקאפ הזה של אורגלאס, אה.. אני מתה עליו, זה מייקאפ פסטיק, שהוא נורא נורא יפה וטבעי על הפנים, זה לא המייקאפ עם העמידות הכי טובה, אה.. Uh, והוא.. כאילו לא ממש שורד את הקיץ שלנו, בוא נגיד את האמת, אבל בחורף זה אחד המייקאפים האהובים עליי. אבל אני ממש אוהבת שהוא, יש לו כזה דווינס ולא יודעת, רציתי ללכת על מראה שהוא באמת אה, לחוטי, לא יודעת איך להסביר את זה, כאילו... קיץ בקיצור ומשהו בקיץ לא משדר לי כאילו קייק פייס, you know what I mean? ולכן אני גם משתמשת בהצללות של תום פורד שהן הצללות רטובות ואני בעצם מנסה לבנות את הפנים כאן שהם יהיו כאילו שיהיה לי כיסוי אבל שזה לא ממש יראה שהמייקאפ יושב לי על האור אלא שזה ממש מתמזג לי טוב עם האור. Uh, שמתי קונסילר ועכשיו עם הלורה מרסיה uh, שילוב של פנטי ולורה מרסיה אני חושבת ששילבתי פה אני בעצם מקבעת כל הפנים כי בכל זאת קיץ מזיעים ו- you know. אני עוברת ל-No-Brainer ה... לייט מדיום, הפלטה הבהירה יותר, שהיא יותר מתאימה לי מבחינת הצללות על הפנים, אז אה, אני עושה לעצמי כאן את ההצללות היא מבושת את צ'יזלר, גם על האף, אבל אני חוזרת לפלטה המדיום דארק, ומפה אני לוקחת בעצם את הברונזר וכמו שאמרתי אני רוצה מראה נורא נורא, נורא, נורא גולדן, נורא שזוף, נורא קיץ, אז הפלטה המדיום דארק היא בעצם פלטה שהרבה יותר גולדן, you know what I mean? והסומק קאבו קוראים לו, הוא ממש משלים כזה את המראה מבחינתי של הכתומים וחזרתי עוד פעם לגוון מונקו מהפלטה הבהירה כי היא מבריקה והנחתי מעל כי אני אוהבת גם גלו. אז הנה כמו שאתם רואים בסוף שמים ריסים והכל נראה מושלם. <laughs> אני לוקחת קצת פיקס פלאס מהמט ואני משתמשת פה בסופ בראוז זה בעצם המוצר סבון גבות הראשון שיצא שעכשיו אנחנו רואים מלא מלא מותגים מוציאים גם אה, את הגרסה שלהם, אבל בעצם המטרה של הדבר הזה זה ממש להדביק ולהרים את הגבות. אז עשיתי היום מראה של גבות ממש מורעמות ומודבקות, שזה כאילו טרנדי, זה, זה לא משהו שאני עושה לעצמי ביום יום, אבל אמרתי יאללה אנחנו ננסה משהו קצת שונה הפעם, אז אני גם עוברת על זה גם עם הפייברגל של מק שהוא מדהים, מאסקרה לגבות שאני ממש אוהבת. Uh, כי יש בו בעצם סיבים והוא גם מעבה את, הריסים, את הגבות. עם uh, צלליות שחורות וזה, אני פשוט ממשיכה, משלימה את מה שקורה בקו הריסים התחתון, מסקרה, you know, בכל זאת, חמישים מוגזמת, צריך להגזים, ואני משתמשת בהיילייט. Um, ועכשיו אני ממשיכה על השפתיים אז עדיין, כאילו חמישי מוגזמת, אבל עדיין רציתי שהלוק יהיה יפה ושהגוונים יזרמו. אז אני משתמשת uh, בעיפרון שפתיים uh, בגוון נודי, ואחד הפודמים האהובים עליי ever זה של קליניק, זה פשוט גוון מושלם מושלם מושלם, הוא יהיה רשום למטה בקופסת המידע, אל תדאגו. Uh, באמת אחד הגוונים שאני הכי אוהבת. ומעל זה אני רוצה עוד קצת גלו, בכל זאת סאמר גלווי. you know, look, אז קצת גלוס של אלאדין, ועכשיו אני משתמשת על הגוף, בשימר לגוף של מיקי בוגנים. וואו, איזה מוצר מדהים, ממש ממש ממש. ופה אתם יכולים לראות, זה בעצם האינטרו שאני חשבתי שה... מיקרופון שלי עובד, אבל הוא לא באמת עבד, אז ישבתי ודיברתי ודיברתי וצחקתי ואמרתי דברים מצחיקים וחמודים, אבל אתם למעשה לא שמעתם כלום. אבל נראה לי שפה אני אסיים את הסרטון, כי נראה לי הבנתם את הלוק. אז חמישי מוגזמת, שמח לכולם בקורונה טיים! בואו נלך ולהוריד את האיפור, כי אין לי לאן ללכת היום. אז זהו, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, לא לשכוח ללחוץ לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, ביי!